אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו כאן בתל אביב, והפעם שואלים את העם, לא את הסוקרים ולא את המתווכים ולא את הפרשנים, את העם שואלים ישירות, מי אשם בבחירות האלה? מי אחראי? ביבי נתניהו? גדעון סער? בנט? אולי גנץ? מי אשם? בוא נקבל תשובות אמיתיות, בוא נדע מה העם חושב, ובסוף נבוא עם תשובה משוקללת כאן בתל אביב, את מי העם שם בראש כאשם בבחירות האלה. שבשאל העם מתחילים. ואנחנו אפרים מרמלה, מה שלומך אפרים? ברוך השם, מה איתך? מה אתה עושה בתל אביב? מה אני עושה בתל אביב? נצלים את הרגע האחרון לפני הסגר. וואי וואי וואי, כבר יש כבר סגר, תאמין לי, כבר אין כבר סגר. כן. אתה כבר לא יודע, אבל כבר הסגר התחיל. תקשיב רגע, דבר אמיתי, אמיתי. כן. יש פה סיפור של אשמות, מהאשמים. הולכים לבחירות כי, מי אשם? ביבי, גנץ, בנט, גדעון סער, מי אשם? כל השמאל. כולם, כל השמאל. ביבי, 10. ביבי, ביבי, לא מעריכים אותו כמה שעושה למדינה. אז מה, גנץ, בגלל גנץ? מה? בגלל גנץ? כן, בגלל גנץ, בגלל אשכנזי, בגלל כולם. אז בגלל הם הולכים? כולם, כן, כולם הולכים לזה. לא חבל? אתה עצוב מזה? לפיד, עצוב מאוד. למה? כי רציתי שימשיכו וינהלו את המדינה כמו שצריך. אמרתי, בן אדם רמטכ"ל, שיתחיל להוזיז דברים. ואני חושב שביבי הכי מתאים בעולם הזה. כן, חבל שעוצרים. כן, חבל שעוצרים את זה. אז אתה אומר גנץ, הוא בראש, בראש. הוא בראש וחבל. טוב, מה איתך, מה אתה עושה בחיים? אני מציל. את מי? כל המציל נפש אחת כאילו יצא עולם מלא. כן. את בים? לא, אני בבריכה בקאנטרי רמי. הצלת פעם מישהו? הצלתי המון. באמת? אני כבר משנת 80 מה, ראית ילדים והרמת אותם? כן, המון, המון. וואו, אתה יודע כמה איזה גן עדן של, של, של אושר יש לך. כן, תודה. זה כיף לך. תודה רבה לך, יקירי. גם לך. תודה רבה. אני אוהב אותך. תודה רבה. אתה בן אדם מקסים. אני אוהב אותך, תודה. ותמשיך בדרך. תגיד זה לאשתי. תמשיך בדרך הזאת. אישך אישה, מלאך. תודה רבה. באמת, גם אתם, באמת. אתם נותנים לנו כוח לשמור לחזור בתשובה. אמן, אמן. באמת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. שרה, מה שלומך? בסדר. מה את עושה פה? מה שלומך? מה הוא חשב שאתה מעבורה? מה הוא נקרא סגר? כבר יש סגר, לא שמת לב, כבר הסגר התחיל. כן, נקרא סגר. כבר יש סגר מזמן. תגידי לי שנייה דבר חשוב. כן. מה דעתך על השם בבחירות האלו? גנץ, ביבי, בנט או גדעון סער? בנט. למה הוא השם? בנט. לא השם, חס וחלילה. לא, מי השם בבחירות? בבחירות? זה כל הממשלה שלנו. מי? תני את שמות, שמות, שמות. ביבי, גנץ, וכל... לא, מי אחי, מי אחי, מי אחי? אני חושבת ביבי. למה? למה? אני לא יודעת למה. הוא הביא את הבחירות האלה? הוא הביא את ארבעת הבחירות. למה? למה? נשאל אותו את שרה. איי, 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 איי. תגידי לי, אז את אומרת... אני אוהבת את המשפחה שלך, את אשתך. תעזוב עכשיו את הפוליטיקה שיוברים. בדיוק, מה זה פוליטיקה כל הזמן? בוא נדבר על החיים. אנחנו לא רוצים לשמוע על פוליטיקה. שיהיה לך כל טוב נשמה שלי, בריאות איתנה. גם לך, גם לך. אמן, לכל העם שלנו, אמן. מה את אומרת, את מתווכת? מתווכת? אני אמא רפואית. רצבה, נכון, אמא, נכון. הרופאים, הרופאים. היא אמא שלך? היא הבת שלי. אז מה זה אמא? היא הבת שלי. את מתווכת בדירות? אני עובדת ככוח עזר בבית אבות. כל הכבוד. את אישה צדיקה. 32 שנים ו-31 שקל. כל הכבוד, כל הכבוד לך. תודה רבה לך, תודה רבה. ואנחנו עם אורטל מירושלים, מה שלומך? ברוך השם. מה קצת בתל אביב? תהי בירושלים. לא, באתי פה לטייל עם חברים קצת. מותר, מותר. תקשיב לי, אורטל, שאלה פשוטה. עכשיו רוצים להגיד, יש בחירות, ושואלים מי השם בבחירות האלה? ביבי נתניהו, גנץ, גדעון סער, בנט, מי השם? תגידי מי שבא לך, מה שאת רוצה, אורטל. אני חושבת... כן. אותה אנחנו איתך, כולנו אוזן. אני חושבת שהם צריכים להגיע להסדר, ולא עוד פעם לעשות בחירות ובחירות. אבל כבר יצאו, אין מה לעשות, זה עבוד כבר. אז מי נראה לך השם בזה? אני חושבת שבנט. למה בנט השם? אותו אני הכי פחות אוהבת. כאילו הוא מכירה אותו, אמר להם חבר'ה בוא לבחירות, זה לא ממשלה, זה לא עובד, בוא נצא לבחירות. והם הקשיבו לו. כן, בדיוק ככה. אז את אומרת שבנט השם? כן. טוב, מה, ומה יהיה עכשיו? מה נראה לך? מה, נראה, עוד פעם בחירות? יצליח הפעם? יהיה ראש ממשלה סופי? נראה לי עוד פעם יבחרו בביבי. העם לא לומד. טוב, אם אולי הוא רוצה את ביבי, מה לעשות? כן, העם, העם ימני ברובו. רוצה את ביבי. ואת לא רוצה? אני גם רוצה. אני רוצה
תשמע, ביבי לא משהו, אבל הוא הכי טוב שיש כרגע. אה. לפי דעתי. אז בגלל זה צריך את ביבי עוד פעם, אתה אומר, אין ברירה. כי הוא זה הכי טוב שיש כרגע. טוב. שמשהו שתנה נתקשר אלייך. גם בנט אחלה, אחלה בנט. טוב, תודה רבה לך, יקירתי. יאללה, בכיף. ביי. מאוד עקבית היא, אורטל. מה שלוחה, אור? אהלן, מעולה, מירושלים. אור מירושלים? כן. אור, מה אתה עושה בחיים? אני סטודנט למשפטים. ואורטל חברה שלך? ידידה. ידידה, מה זה ידידה? חברה, תגיד לך. לא, יש לי בת זוג אחרת. אה, אוקיי. והיא ככה אומרת, לך תלך עם אור, תבלה עם אורטל בזמן שאני בבית, זה לא רציני. היא מפרגנת, היא מכירה אותה. טוב, טוב, טוב. תקשיב רגע, עכשיו את הסיפור הזה של הבחירות, ואני לא מחפש אשמים. שאלה, העם שואל, מי אשם? ביבי, גנץ, בנט או גדעון סער? אני באמת חושב, למרות שתפיסת העולם שלי ימנית, אני חושב שכולם אשמים, לגמרי. אני צריך מישהו טיפה יותר. לגמרי. תן לי מישהו טיפה יותר גבוה. שאלי איזה... אני חושב שזה אחריות של כל הפוליטיקאים. אני יודע, אבל מי יותר? אני לא חושב שיש מישהו שיותר. אני חושב שלכולם, כל מי שנכנס לפוליטיקה, יש אחריות כלפינו, במיוחד בתקופה הזאת, ואנחנו רוצים הנהגה. אנחנו רוצים הנהגה, יש כאוס מטורף, ואני חושב שהשיח הפוליטי לי אישית לא נעים. לא נעים לחיות במדינה הזאת כרגע. אני חושב שהשיח עלי מאוד. זה התחיל בשיח הפוליטי. זה מתפשט בכל הרשתות החברתיות, גם לתחומים אחרים, השיח פה אלים, האווירה אלימה, ואני מקווה שנצליח להתגבר על זה, אבל אנחנו צריכים את האחריות שלהם, אנחנו צריכים הנהגה פה, וכואב לי על זה. אתה לא יכול להגיד לי איזה משהו שהוא ככה בחוזר, שדחף יותר לבחירות, אתה חושב שהוא קצת היה יותר בראש, כולם אשמים, כולם אשמים זה נכון, אבל מי ככה, יש לו עוד איזה רבע אחוז מעל? אני לא מחפש אשמים, אני לא חושב שזו השאלה הנכונה. לא, אנחנו לא חושב שישאלו את הסקר הכללי של התוכנית. אני לא, אני מצטער לפגום לכם בסקר, אבל אני לא, אני אישית, כשאני שואל את עצמי למה אנחנו מגיעים למצב הזה, מה, איך אנחנו מונעים גם את המצב הזה בהמשך? מי דחף לזה? אני באמת אומר לך, באמת ובתמים, אני חושב שכולם, באמת. אני חושב שכן, יש אשמים מהשמאל, יש אשמים מהימין. אני חושב שכן היה ניסיון לבוא ולפתור את המצב הזה, זה לא צלח. התפיסות האידיאולוגיות, יש, קוטביות, יש תאומות מאוד מאוד עמוקים בין הצדדים, ואני חושב שזה אחריות של כולם. אני מאוד מקווה שנצליח לצאת מהמצב הזה. אני מאוד מודאג. אל תדאג, אני מקווה שיהיה בסדר. הכל בסך הכל מתוכנן, גם בבלגן יש סדר, תדע לך את זה. אבל אתה אומר שאין לך שם, אתה לא נותן לי שם. אני יוצא ממך, דיברנו 3 שעות ואין לי שם. חוץ מהשם שלך המקסים. אני מעריך אותך, עודד, אבל אני לא חושב שזו השאלה הנכונה. אנחנו לא רוצים להעמיק את השסע, אנחנו רוצים להגיד... מה השאלה הנכונה? מה אנחנו עושים כדי לצאת מפה? איך אנחנו, מי מנהיג, מי מנהיג שיכול לבוא ולהוציא אותנו מהבוץ? הבחירות זה עובדה מוגמרת. נכון. זה לא עכשיו... ראי, אם אתה שואל לדעתי, אני אישית חושב שביבי ייקח. אני עוד פעם אמרתי, התפיסה האידיאולוגית שלי ימין. אני לא בטוח אם אני אצביע עוד פעם לביבי או לא, אני כן יודע שאני אשים ימין. אבל אני כן מקשיב. אני מקשיב למפלגות החדשות שקמות, אני גם מקשיב. אני לא... חשוב לי לשמוע גם אידיאולוגיות, אולי אפילו מהשמאל. חשוב לי לבוא, לשמוע, להתעניין ולראות מי באמת יכול לקחת האחריות ולהוציא אותנו מהמצב הזה. זה מה שמעניין אותי. המצב כבר גרוע? בהשוואה למדינות העולם, אנחנו במצב כזה גרוע? תלוי מאיזה בחינה. אחת חיסונים. בהשוואה למדינות העולם. אחת החיסונים, אחת השום, אחת השום. בכל זאת, המצב הוא ברוך לכולם. הרי הברוך הוא לא ירצי, הוא עולמי. אנחנו צריכים לזכור גם שהברוך שלנו, כן, לעומת מדינות אירופה, אנחנו, יש לנו גם את הברוך הביטחוני, שאצלנו גם משחק תפקיד מאוד גדול. לצד העניין של הקורונה, המדינה שלנו מיוחדת בהמון המון אספקטים. אנחנו בבוץ גם מהבחינה הזאת, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה ביטחונית. ואני חושב שזו... זה המצב שמאחד אותנו. אני בסוף כשאני אשים את הקול שלי בקלפי, במרץ, אני מחפש מנהיג שיבוא וייתן לי מצע, ייתן לי אידיאולוגיה מסודרת מהבחינה הזו מה הוא מציע, וזה הוא אמן, בקול אמן, שלי. אמן, ואני מקבל את זה, דיברת לנו. יפה, הסברת יפה, אתה רואה, השפעת. אני מקווה השמים, מאוד. כולם אשמים, וגם אורטל מאוד. השמה, גם אורטל השמה. אבל יש לנו את הכוח, אנחנו עם מיוחד, עם מופלא, ואנחנו יכולים לצאת מזה. אמן, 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 אמן. תודה רבה. אתה צודק, כל הכבוד, תודה רבה. כל הכבוד. מה הפוינט? מה הפוינט? מי אשם בבחירות האלה? ביבי, גנץ, בנט או גדעון סער? גנץ. למה גנץ? גנץ כי הוא נפל בפח. כי הם... עבדו עליו. ביבי רצה להגיע איתו להסכם, וגנץ כמעט היה בטוח שיסכים,
אבל כל החבר'ה, שניסן, קורן, כל אלה... אז זה החבר'ה של גנץ, יש כחול לבן. ברור, כן, כן. הם עשו את הבחירות. לא טוב, את שמחה שיש בחירות? לא. לא, כי זה מדאיג אותי. כי זה מדאיג אותי. זאת אומרת, אני לא יודעת מה יהיה. אני הייתי רוצה שהם ימשיכו ביחד. לא שאני מרוצה מזה, אבל רציתי שימשיכו. שעכשיו עם הגדעון סער ועם זה ובנט וזה, אני דואגת. פשוט אני דואגת. למה? מה? שמה? אני... לא תהיה הכרעה. בדיוק. לא תהיה הכרעה. בדיוק, וזה חבל. אבל בוא נראה מה יש. דליה, נחזיק אצבעות, דליה. כל הכבוד, דליה. ותמסור דש לי. תודה, כל הכבוד, דליה. שאני רואה את כל התוכניות שלכם. תודה, תודה רבה, בעומק הלב. אנחנו עם דורון הצדיק, מה שלומך דורון? ברוך השם, מה שלומך? תשמע דורון, אין לך פה חנות בשוק, לא? כן. בסגר, מה יהיה בסגר? מה? יהיה בסדר גמור. יש בורא. ברור. מי השם הבחירות? גנץ, ביבי, או גדעון סער, אולי פנט? אולי לדעתי כל השמאל הרדיקלי ששם... לא, זה ביבי. רק השמאל הרדיקלי ששם רגליים לביבי. זאת אומרת, גנץ השם. לא יודע אם זה גנץ, אבל השמאל. מפה והלאה, אתה אומר. כן. למה הם אשמים? איך אתה רואה שהוא אשם? תקשיב, הם מסיתים לך את העם. עושים לך בלגן בתקשורת. זורעים שנאה. מה אני אגיד לך? אומרים, מהרסך ומחריבך ממך יצאו, לא? ככה אני רואה את זה. אתה רואה שכל הסיפור מהשמאל, זה הסיפור, הם אשמים. ככה אני רואה את זה. והבחירות, זה לא טוב עכשיו שיהיה בחירות? ומה נראה לך שהתוצאה תהיה? מה יהיה? מה נראה לך? לא יודע, מה, אני נביא? אתה יודע, אמרתי את זה פעם אחת, ונגיד את זה שוב. יש תמיד בקרקס הרבה קופים, אבל רק אחד יכול לנהל את הקרקס. בדור שלנו, זה רק ביבי יכול לנהל את הקרקס הזה. אז חבל הזמן, אתה אומר. כן, מלכתחילה. אז זה יחזור אותו דבר. או שכן, או שלא. אבל ימים יגידו. אני ואתה מחכים רק לאחד. לא, בטל, למשיח, מה זאת אומרת. טוב, תודה רבה, כל הכבוד, יקירי, אמרת את זה יפה. שם ישמור אותך. אמן ואמן, תודה רבה. בשורות טובות. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים להחזיר את השידור לפרסמות, מיד אחרי זה נחזור. נשאל את כולם עוד שאלות, אותה שאלה, מי אשמים? ניקח את כל התוצאות, נשקלל אותם, ובסוף נדע, בסוף, אני אגיד לכם בדיוק את השם שפה בתל אביב חושבים שהוא השם העיקרי בבחירות הקרובות. אבל ייקח קצת זמן, עוד כמה דקות. חכו בסבלנות, תהיו איתנו, בסוף תקבלו את השם הסופי. תקבלו שם מדויק, מה העם פה חושב ישירות עליכם. פרסומות וחוזרים. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו ממשיכים לשאול את העם מי אשם בבחירות האלה? גנץ, ביבי, בנט, גדעון סער, מי אשם? רוצים לשמוע איזה מישהו אחד שדחף יותר לבחירות האלה. ואם זה טוב, זאת השאלה פשוט מאוד, ולא דרך סוקרים, לא דרך מטווחים, העם עונה ישירות. וזה הכיף שלנו כאן. מה שלומך, יקירי? מעולה. איך קוראים לך? אתה מוכר לי? אני מוכר לך? אתה מוכר לי? שוקי. שוקי, מי אשם בבחירות האלה? שוקי, גנץ, ביבי, בנט או סער? העם, שלא בוחר מפלגה אחת גדולה. העם אשם? כן. אבל עכשיו, בבחירות האלה מי אשם? גם העם. והעם כבר בחר, כבר יש ממשלה, התפרקה. אבל בוחרים 20 מפלגות, תראה בארצות הברית. שתי מפלגות, או זה, או זה. אבל מי יותר אשם? תגיד לכם בצנות, מי האנשים? תגיד, תן לי שם, תן לי שם. גנץ. גנץ אשם. למה גנץ? לא היה צריך ללכת עם ביבי. לא היה צריך ללכת. אברהם, שאלה פשוטה, אברהם, תענה לי בשם. מי השם הבחירות האלה? גנץ, ביבי, בנט או סער? קודם כל, זה לא שאלה, כי אני אוהב... תן לי שם. תן לי שם. מי השם? לדעתי, סער, גנץ. סער או גנץ? סער. למה הוא השם? כי הוא בוגד במפלגה שלו, הוא לא יודע להפסיד, הוא לפני שנה, שנתיים הלך עם ביבי, הפסיד. מה, בכוח? אין בכוח. לא יצליח? לא יצליח. לא ילך? לא ילך. הוא עולה בסקרים. בסקרים, כולם עולים. אתה אומר שר השם. סתכל מה עשה לך ביבי במדינה, שלום עם כל העולם, הכל מצליח בעולם. אנחנו רק מתפתחים, כבישים, תחבורה, כסף, כלכלה. חיסונים. חיסונים. אין על... עכשיו בלגן זה סער. לא רק, לא רק. אבל הוא אחרי רגע...
לא רק. מה אומר חבר, מה אתה אומר? איך קוראים לך? אושרי. אושרי? יש פה את אושרי. אין על אושרי, אושרי. מה אתה אומר? ביבי, מי השם? בבחירות, ביבי, גנץ, סער או בנט? לפי דעתי... אל תפחד ממנו, אברי חבר שלי. לא, זה אבא שלי. צריך שתפחד ממנו. הוא באנו לחגוג לו יום הולדת. מזל טוב, אבי. מה יש לך? כמה אתה? מה, אני אומר? 60, אתה נראה 30! בוא נראה 30! יש לך אבא צעיר? כן. וכמה אתה? 34. וואלה, בגיל 26. וואלה, אתה הדמת. תכף נדבר אליו, תכף נדבר לך. מה אתה אומר, מי השם? לא יודע אם אחד מהם השם. מי הכי, תהיה אחוז. אחוז? לפי דעתי, שר. שר הוא הבלגן. כן. הדליק את כל המערכת. כן, הדליק את המערכת, וגרה אחריו אנשים, ולא הצליח לו. לא הצליח, אתה אומר? לא. אומרים שהוא עכשיו, התקווה החדשה. התקווה, זה כמו שאז אמרו, אתה יודע, שעשו סקר לפני הבחירות, ואמרו שהמנדטים של, של גנץ ואלה הרבה יותר גבוהים וראו בבחירות שביבי לוקח אותם ברוורס. ברגע, רגע האמת הכל משתנה. כן, אנשים מחרטטים. טוב, אז אתה אומר שר, בוא נראה מה קורה לחבר הצעיר המבוגר. אומנם הוא צעיר, אבל הוא... בכמה אתה? שלו. בן שלו? 37. 37? נכון. בוא, כמה ילדים יש לך? אתה כמוני? יש לך כמוני? הרבה ילדים, נכון? כמה אתם? ארבעה. לא, אנחנו שישה. תהיה שישה. אני עוקף אותך, אני עוקף אותך. תגיד לי, מה שהוא... הוא אמר לך בתוכניות ילדים. הוא גדל יפה. כן. איך קוראים לך? אלי רוי. אלי רון? אלי רוי. אלי רוי, זה שם יפה, אלי רוי. אלי רוי, מי השם הבחירות האלה יותר? גנץ, ביבי או שר? אני חושב שהתקשורת היא הגורם המרכזי לאשמה, ואחר כך זה שר שהוא כמו סוס טוריאני, חפר, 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 תפר כל מיני אנשים שהם היו חלשים... באו אליו, ביטון ששה, ששה ביטון הגיע אליו, אלקין. חפר אותם, הבטיח להם כל מיני הבטחות שם, ואחר כך הם התבדו. הם התבדו. אלקין בא מקדימה, לא הצליח שם, בא לה, היה את הכל מספר לליכוד, מה אתה חושב? הוא עבר לשם. עכשיו הוא עבר, זה גם סוס טוריאן. הוא יעבור לרשימה. לרשימה הוא יעבור. מה אתה אומר? שלא ילך, אתה אומר, אה? אני אומר שלא ילך, לא. מה שיש זה מה שהכי טוב. אני חושב שביבי בסוף עשה טוב, צריך להסתכל על הרוב שהרוב קיבלנו פה והרוב טוב, ונכון, ואנחנו מרוצים. בואי, אתם משפחה מלוכדת! כולכם אומרים את אותה תשובה! היית מה זה? מה זה? תיאמנו לפני זה. לא תיאמתם את זה לפני זה? לא תיאמנו לפני. אז מה? אבל לא ידענו שזה מה שתבוא לשאול. אני עובד על שר או על ביבי או על גנץ. ערוץ הילדים, משהו, לא? אני כבר, הילדים עושים כבר ערוץ הילדים. יש לי ערוץ בבית. טוב, אלירוי, תודה רבה לכם, תודה רבה. שר, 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 קדימה, בוא נלך הלאה, בוא נלך. בוא נראה מה קורה פה, אדוני, סליחה, אדוני, בוא רגע, אל תלך לי. איך קוראים לך? בן יום סלם. בן יום? בני בנימין. בני, בני בנימין, תקשיב. יש שאלה פשוטה, תן לי תשובה של שם. מי השם הבחירות שעכשיו נקבעו לנו? גנץ, ביבי, סער או בנט, מי השם? מי השם? הבחירות האלו שעכשיו באות אלינו בעל כורחנו. גם גנץ וגם ביבי, שניהם. לא, תן לי מישהו יותר ככה, אחד יותר. צריך שם אחד. ביבי. למה? למה ביבי השם? לא עשה את ההסכם, אורגינל לא עשה את ההסכם. אבל הוא אמר שהם לא רציניים. זאת רוטציה, ממשיכים הלאה. לא, בגלל זה לא... התקציב לא עבר, אבל. זה היה קלף של ביבי. וגנץ לא השם. גם תמים. תמים. לא טוב תמים במדינה? אתה רואה שלא. לא עובד. לא עובד. אז אם ביבי הוא לא תמים, אז זה כן טוב. זהו, בעיה. מה הבעיה? למה זה בעיה? שגנץ לא ימחק, אני ביבי. אבל הוא הגזים, הפעם הזאת הוא הגזים. מה זאת אומרת הגזים? כי לא קיים את ההסכם, לא... הוא הרגיש שזה לא נכון, שצריך להמשיך קדימה, ככה אולי הוא חשב, לא יודע, מה אתה אומר? שמה? שקיים את ההסכם? כן. אולי הוא התכוון מראש, הוא אמר מראש, אני לא אקיים אותו. חבל, אני אמשיך קדימה עם... עם ההצלחות שלי. אתה רוצה שהוא יטמבל יישאר ולא יקבל את ה... הוא קיבה. קיבה. אני רוצה להביא לך הביתה עכשיו. לא עובד. מה יהיה עכשיו? מה יהיה עכשיו? מה יהיה? אני לא יודע, קשה. אני מקווה שביבי יצליח לעשות את זה, אם הוא עושה את זה, אז אני... שיא השיאים. קוסם הקוסמים. קוסם הקוסמים. לא יאומן. אתה מאמין? על אף אני מאמין הכל. אם נותנים לי 100 שקל, כל פעם שאמרו לי דם מטה נתניהו, אמרו לי זה.
תם עידן נתניהו 100 שקל. אם מאז שאמרו לי זה עד היום נותנים לי 100 שקל, אני דירה בבאר שבע. אבל יש לך עכשיו את סער ואת בנדן מהצד וזה. פעם היה גנץ, כל הבנים, תמיד היה מישהו. אתה מאמין ששר ילך עם... אני לא מאמין כלום, אני אומר לך עובדות, אני רק שואל שאלות. אני מקווה שהוא ימשיך, תראה, הוא בכללי הכי טוב שהיה. תן לו עוד קדנציה אחת, עוד 4 שנים. עכשיו זה ביבי אבל. בחירות. כן, נו, ביבי וזה... אל תתנצל, אמרת ביבי. המשפט שלו מפריע. המשפט שיש לו, זה גם מפריע לתפקד. אבל אין כמו ביבי, אתה רואה. חיסונים, אני צריך חיסון כבר. עשית? כן. איך זה, נו, אתה מרגיש משהו? לא, כל... פעות אתה שמח שעשית את זה? כן. יופי, מי הביא את החיסון? מי הביא את החיסון? כל הכבוד, ביבי. או, אתה רואה? טוב, כל הכבוד. תודה רבה, ביבי. סליחה רגע, לא, ילדים צעירים, מכמה אתה? 18. 18 מצביע בבחירות? בטח. יופי. מי שמצביע בבחירות מצביע אצלנו. מי השם הבחירות הקרובות? מה שמך? דוד קורטואה. דוד קורטואה, לא. מי השם בבחירות? ביבי, גנץ, סער או בנט. מי השם שבגללו אנחנו יוצאים עכשיו לבחירות? ביבי. למה? למה? כי... האזרחים אשמים. לא, הוא עכשיו שנייה, רגע, שנייה, הוא מדבר! היא בת 16, מה היא מבינה? ה-16 עשו את זה רק 18. למה הוא אשם? הוא אשם בהכל, הוא היה צריך להתפטר בכלל לפני 5 מערכות בחירות. כמה מערכות בחירות היו? הוא היה צריך להתפטר. למה? למה? כי הוא מושחת, הוא עושה כיבוש לפלסטינים, הוא קודם כל אחראי למצור על עזה, הפגזות שם נמשכות, מצוק איתן עד עכשיו נוראיות, הוא אחראי לאפרטהייד בשטחים הכבושים, הוא מונע כל סיכוי למדינה פלסטינית, הוא עושה שטחי... אולי העם לא רוצה מדינה פלסטינית. אבל העם צריך לתמוך בצדק. והצדק אומר, מדינה פלסטינית, סיום הכיבוש, סיום המצור, והקמת מדינה פלסטינית. איך אנחנו יודעים שזה הצדק? איך אנחנו יודעים שזה הצדק? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? התנועה הציונית הגיעה לכאן לפני הקמת המדינה, ואמרה, זה שלנו. ושמה על הפלסטינים. האות שלפני חטא. בדיוק. אני עוזר לך שזה יצא נעים. אני לא צריך את הנעים, אני אומר מה שאני חושב, כן. אבל בקיצור, אז זה ברור שאם היה כאן עם פלסטיני, מאיזה תוקף היהודים יכולים לבוא לכאן ולומר, זה שלנו? אני לא מבין. מה? איך ההיסטוריה? הולכים בהיסטוריה, אתה יודע. אוקיי, הולכים בהיסטוריה לתנך, אוקיי? תנך זה לפני 2000 שנה, בתנך גמרו לסקול באבנים הומואים. אנחנו צריכים לעשות את זה? מה זה אכפת לי מה תנך אמר? איזושהי אגדה מלפני 1,000,000 שנה. אני צריך את זה? לא אכפת לי מזה. אם התנך אומר את אגדה, אתה צודק. אם התנך אומר את אגדה, אז אתה אומר דברים נכונים. אני אומר שלא צריך להקשיב לתנך, לספר תפילה 2000 שנה. גם לא צריך להקשיב לדברים כאלה ריאקציונריים. זה רעיונות מיושנים. אנחנו צריכים להגיע לעולם החדש, ללכת לכיוון ליברלי, פרוגרסיבי, סוציאליסטי, במקום כל השטויות האלה שאומרות היהודים הם העם העליון, קפיטליזם, כל מיני שטויות כאלה. לא, צריך לזנוח את הציונות, צריך לזנוח את היהדות, להגיע למדינה כל אזרחיה, בלי כל קשר ללאום. מה זה השטויות האלה? אני באמת לא מבין. שמע, זה דברים מאוד גדולים ממה שאתה עכשיו, אז אתה אומר שביבי אשם בבחירות האלה, שורת, אני חוזר להתחלה פשוט. זה מה ששאלתי בהתחלה. ביבי. הימין אשם. אוקיי, אני רשמתי לפניי, אתה אמרת דברים מאוד חשובים, אנחנו נרשום את זה ונחזור אליך עם התשובות. איזה תשובות בדיוק? לא יודע, עם השאלות, אנחנו נלך לחקור את זה, מה שאמרת. אמרת דברים שצריך לבדוק אותם. קדימה, תבדקו, אתם בערוץ 20, אתם לא תסכימו איתי, אתם ימניים, קיצוניים, אין... אנחנו מקשיבים לכל אחד, תודה רבה לך, מעומק הלב. תודה רבה. אני לא רוצה... שנייה, דקה. לא, שאלה אחת, איך נוכל? סליחה. אתה נראה נהדר, איך קוראים לך? אופיר, מי השם שלכם? ביבי, גנץ או בנט? מי השם שבגללו הולכים לבחירות? ביבי. למה? אפשר לא לשדר את זה? לא, תגיד לך למה ביבי ואני עוזב אותך. ביבי פרק את הממשלה. הוא פרק? כן, הוא פרק. אז אתה אומר שהוא בגללו הולכים לבחירות וחבל. זה נכון. ואתה לא רוצה לבחירות עכשיו? לא. אז ביבי אשם. ביבי אשם. אני רושם את זה, תודה רבה. אתה מקסים, אתה איש טוב. כל הכבוד. לא, לא. סליחה, אדוני. מה? כן, גברתי, שאלה קטנה צדיקה, שאלה קטנה. אני יכול לשאול אותך שאלה? קוראים לך? רות. רות, תקשיבי, הולכים לבחירות עכשיו. מי השם בבחירות האלה? סער, גנץ, בנט או ביבי? גנץ. למה גנץ השם? כי הוא שמע לביבי, הוא הלך בעקבותיו. מה זאת אומרת? מה שהוא אמר לו, שם ממנו קרקס. שם ממנו קרקס, אה? כן. בגלל לא הולכים? בואי רגע, נקדם לסדר. חם לי בשמש, חם לי בשמש, בואי, חם לי בשמש. אז זאת אומרת שגנץ השם. גנץ השם, כן, שהוא מה יהיה עכשיו? לא בסדר. מה יהיה? ביבי. כרגיל. ביבי ייקח, כן. אין חדש תחת השמש. אין מנהיג כמותו. כן, ככה את חושבת? כן. טוב, אז אני אדבר עם גנץ, אני אשאל אותו למה הוא עשה את זה. גנץ?
טיפש היה. לא מתאים לו, בתור אלוף ובצבא שהוא היה גדול. לא אלוף, הוא רב אלוף. ריאן, אז אני אומרת שהוא הלך בעקבותיו, וככה קרסה המפלגה שלו גם. טוב, אני ארשום לפני, אני אבוא לך עם התשובות, אני אראה אם צדקת, בסדר? אוקיי. תודה רבה לך. כל הכבוד, את מותק. בלי מגע, כי אשתי כועס על זה. לא, לא, אסור, אשתי לא מרשה. טוב, בבקשה. כן, בבקשה, אני רוצה לעשות את השידור לכם לאולפן, כדי לעשות שקלול של כל התוצאות שאמרו כאן, ולהגיד לכם את השם הסופי. מי פה בתל אביב חושבים, מי השם העיקרי בזה שאנחנו הולכים לבחירות? האם זה גנץ, האם זה ביבי, האם זה שר, האם זה בנט? תשובה סופית תגיע ממש עוד כמה שניות, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות כאן בתל אביב. מי השם שבגללו אנחנו יוצאים עכשיו לבחירות? האם זה בנט, האם זה גנץ, האם זה שר, האם זה ביבי? כל אחד אמר שמות, היה פה מאבק לא קל. זה לא היה חד משמעי, זה לא היה חד משמעי. היה על ידי אפילו כמעט תיקו, אבל בסוף יש שם אחד שגבר על כולם, לא בהרבה, אבל גבר. והשם שיצא כאן, שמתנוסס מקדימה, שכך טוענים בתל אביב, שבגללו אנחנו עכשיו יוצאים לבחירות, הוא בנימין נתניהו. עדיין הרוב חושב שבגלל ביבי נתניהו אנחנו יוצאים שוב לבחירות, כאן ככה חושב בתל אביב, וזהו, זו התשובה הסופית. אז עם זה אנחנו הולכים הביתה, מחר שאלות חדשות, דברים חדשים, משאל עם, ערוץ 20, 5:30, להתראות.